שלום, אני שני, והיום נכין כאלה סביבונים. דבר ראשון, אפשר להכין גם כאלה וגם כאלה. היום נכין עם עיניים כאלה. קודם כל, אני אראה לכם איך פותחים את זה. אתם מחזיקים את זה כאן, ואז כזה, ושמים את זה ככה, ומסובבים ככה. ואז רואים ככה אפשר לאיזה כיוון שרוצים. אני רוצה למטה, אז אני שמה את זה למטה. ואז אחרי ששמנו את אלה, את העיניים שהדבקנו, אז אנחנו לוקחים צבע או כמה צבע שאנחנו רוצים לעשות איתו. אני ככה כי אני זהירה ולא שמנו פלייסמנט. ומתחילים ככה, נכון זה נראה קצת כמו בן, אבל זה יהיה כמו בת. אחרי שסיימתי את החלק למעלה, אם אני רוצה, אז אני יכולה לעשות לה כזה אולי, לקוקיות אולי. אפשר גם קצת לעשות עם צבע אחר. אולי אם רוצים. רואים? אחרי שסיימנו את זה, אחרי זה אתם צריכים עזרה מההורים שלכם. לגזור, אם אתם בוגרים ממש אז לא, לגזור פה, ואז להדביק את הפה איפה שאתם רוצים. אני רציתי פה. ואז כשסיימנו את זה, אנחנו מתחילים לעשות משהו אחר כבר. אנחנו לוקחים כזה, ואיפה שאנחנו אנחנו גוזרים, כאילו מודדים לסביבון את זה. ואם קצת אתם רואים, אז קודם תתחדנו את העיניים. איפשהו, לא ממש תכננתי טוב, אז קטיר למטה. ותכננו את זה ככה, ואז רואים. איפה שאתם יותר מרגישים, אתם שמים את המאחור. אוי אוי אוי. ואז אנחנו מדביקים את זה. אוי אוי אוי. יותר קטן. אחרי שסיימנו לדביק, אנחנו חותכים כזה, לא משנה איזה גודל, ואז מורידים את זה, ואופ, שמים את זה, ואז לוקחים כזה, גוזרים, ואז אופ, מדביקים. אפשר גם לגזור עם כזה, אפשר גם לא. מהצד השני גם של הלהבת השני. וגם, כדאי גם לעשות מהצד השני. אוי, יותר נוח. אפשר גם לא, אפשר גם כן. אחרי שסיימנו את השלב הזה. זהו, ואנחנו מכניסים את זה. אפשר גם ככה. ואפשר גם ככה, אבל אני רוצה לעשות ככה. עכשיו תסובבי את זה? ואז כשמסובבים תראו איך זה. עוד פעם. זה אימא שלי, זה אימא שלי שלה, אוי, איפה לזה?
זה אני הכנתי וזה אני הכנתי. אפשר גם לרשום את השם של זה. למשל, אני רוצה לקרוא לה, אני יודעת, רגע, אני יודעת איך אני רוצה לקרוא לה. לא, זה לא עובד. אפשר תוש לבן? לבן. אני רושמת, נגיד, אני רוצה שיקראו לה נוגה. יש לי בבית ספר ילדה חמודה שקוראו לה, אוי, נוגה. נון. איך כותבים נוגה? נון. גימל. היי. נוגה. אפשר לקרוא לה בעוד שם, למשל יעל, יוד, עין, אפשר גם עם א' ולמה. יעל, ככה רושמים יעל. יעל ונוגה קוראים לה גם. רואים? לסביב אותה. בסרטון הבא אולי תראו משהו אחר. סביבנים.